אסתר שנאה להצטלם. תמיד היא הצליחה לברוח מן המצלמה ביעילות ובשיטתיות. הדבר האחרון שלא היא הייתה מצפה הוא שיעשו עליה סרט. אבל בסופו של דבר איש לא שאל אותה. באיסור חג שבועות, תשס"א, שבוע לאחר יום הולדתה ה-20, נסעה אסתר בטרמפ מאפרת לירושלים. לכאורה, הייתה זו נסיעה רגילה לגמרי, בכביש שבו היא הייתה נוסעת לעתים קרובות כל כך. אך הפעם היה זה שונה. שכן בימים אלו, כאשר פיגוע רודף פיגוע, וכולנו נלחמים יום יום על הזכות לחיות כאן, נדמה לפעמים כי שום מקום אינו בטוח. במהלך הנסיעה לירושלים, ליד היישוב נווה דניאל, נפתחה עליהם אש מרכב חולף. מן הירי נהרגה חברתנו אסתר, וכן שרה בלאושטיין, אף היא תושבת אפרת. וכך, באופן אירוני למדי, מצאנו את עצמנו מכינות סרט, העוסק כולו בחייה של אסתר. מי היה מאמין? בנוף הבתים הישנים אשר היו צילי בימי ילדות, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. נוף הבתים כבר מתפורר וקירותיו נעלמים, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בכלל במשך השנים לאסתר ביסודי לא היו הרבה חברים, בגלל שהיא הייתה מאוד מאוד חכמה. והיה לה קשה לתקשר עם כל הילדים, פשוט אני חושבת שהיה לה משעמם איתם. ואיכשהו עם גיור הזה הסתדר, וגם אח שלה, שהפרש הוא לא גדול, הצטרף לחבורה, ובת שלי הייתה הרבה יותר קטנה, זאת אומרת 2.5, כן, ואז בגילים האלה זה היה קטן. וזאת הייתה חבורה של 4. ובכיתה, אתה זוכר, שילדים תמיד אמרו גיורא ואסתר, התחילו להציק לכם. כן, טוב, היינו חברים ממש טובים, זה היה מעבר ממש בלתי נפרדים. זה היה בדרך כלל יותר מהרגיל כזה. כן. העפיפונים, היה כל שנה הייתה עפיפוניאדה כזאת, אני חושב שזה היה במוזיאון. במוזיאון ישראל, כן. זה היה צריך להכין, הייתה מין תחרות אני חושב, ולא זוכר איזה קריטריונים, אבל היה צריך להכין עפיפון מגניב. אז אני חושב ששנה אחת סתם פשוט להכניס איזשהו עפיפון לזה, ופעם אחרת אמרנו טוב, נלך ככה בגדול, אז לקחנו איזה מדריך של עפיפונים כזה, ומין חוברת כזאת, והכנו מין משהו מטורף כזה עם אותות אלומיניום, משהו מטורף לחלוטין. גרנדיוזי, כן. הוא לא אהב. הוא לא אהב. היא פשוט אהבה ללכת, כי אנחנו הלכנו מקטן, אני סחבתי אותם בכל ההרים ובכל המקומות הלכנו, ושהם היו כבר עייפים, שהיו קטנים יותר, אמרתי, שם למעלה יש איזה משהו טוב, איזה שוקו לשתות. זה היה הקסם. סוף פתאום הם התחילו ללכת, היא ויוסי. הם תמיד היו ראשונים למעלה. אסתר הייתה מעולה בכישרונות שלה, בהתמדה שלה, ויותר מכל בצניעות ובענווה. היא לא התגאתה ביכולות שלה, היא הייתה מפנימה תמיד, או בעצם מעלה על שפתיה חיוך, של חיוך כן מבויש. כן, אמנם כן, אני זאת, אבל אני מצניעה לך. הנה רשימת התלמידים בכיתה, אסתר אלואן, 9.5, תלמידה נהדרת, מבצעת ניסויים, אחראית להישגיה, תלמידה מקסימה. וכאן יש לנו ספר המחזור, מחזור י"ח של ספר בית הכרם, את אסתר. אסתר שלנו ילדה מחוננת,
אך רוב הזמן היא בכלל לומדת, מתפלספת על כל משפט, ואז באה את בית הכרם לטובת אפרת. לומדת באופק יום בשבוע ותמצא אותה עם ספר באופן קבוע. כולנו נאחל לה בהצלחה כשתלמד בנווה חנה. היא הייתה מצחיקה, היא הייתה פשוט בן אדם, ההומור, זה מה שהיה, הומור ימשושי, זה מה שאני זוכרת ממנה, העוקצנות, היא הייתה נורא דוקרת כזאת, זאת אומרת, היה לה את הדבר הזה של, אני יודעת, להיות עוקצנית במקומות הנכונים, היה לה את זה מאוד, אבל עם כל זה הייתה בן אדם מקסים, הייתה בן אדם חם כל כך, הייתה גיבינג כזאת, היא גיבינג פרסון. היא אהבה את זה שהיא שונה, היא אהבה את זה שהיא ככה מיוחדת. אני מקבלה מיוחד. לא היה קל. מה שהיה חסר לנו בהתחלה במיוחד, ולעשו במיוחד, זה הירק, העצים, הצפצפה שהייתה לפני החדר שינה שלה. כשאסתר עברה לאפרת, היא המשיכה ללמוד בבית הכרם, אך בזכות סניפה עזרא הכירה חברות חדשות גם באפרת. הדבר שאני הכי זוכרת מאסתר, כאילו, בתור חניכה, זה שתמיד שהייתי מעבירה לה קשר, והייתי מתקשרת אליה להעביר קשר ומדברת איתה שעתיים. היא הייתה מספרת לי על כל מה שעבר עליה בשבוע, ואני הייתי מספרת לה, וסתם בן אדם שהיה אפשר לדבר איתו ולהתפרסף איתו שעות, והיה לי כל כך כיף לדבר איתה. וגם בפעולות, תמיד היה לה מה להגיד, והיא אף פעם לא חששה ללכת נגד החברה ונגד מה שכולם אומרים ומה שכולם עושים, והיא דווקא הייתה מאוד גאה בזה שהיא הייתה שונה והיה לה דעה עצמאית משלה. אני חושבת שזה דבר מאוד מיוחד. אסתר היה פשטות וצניעות. אני חושבת, בלוויה, אחת הבנות אמרה שאם אסתר הייתה נמצאת פה עכשיו, והייתה רואה כמה אנשים הגיעו ללוויה בשבילה, הייתה אומרת, מה אתם עושים עניין? מה זה הבלגן הזה? פשוט לא התאים לה, היא הייתה כאילו מאוד לא מחזיקה מעצמה. גם כשהיא עשתה דברים, היא עשתה אותם בשקט, בלי לעשות הרבה רעש. לא הייתה מהבולטים בצוות, אבל היא עשתה הרבה, והיא יזמה הרבה דברים. ותמיד ידעתי שכשצריך עזרה, צריך לארגן, יש כתובת ובאמת תעשה את זה כמה טוב שאפשר, בחפץ לב ובמסירות. אני מרגישה שעם אסתר יכולתי להרגיש כבר מההתחלה כשהגעתי לאפרת, מאוד מאוד טבעית, מאוד, אני ממש יודעת מהתחושה מאוד טובה, חלק מהטבעיות שלה, מהפשטות, בלי כאילו שפיטה, מאוד מאוד בצורה כאילו פשוטה והרבה ענווה. תמיד הפריע לה שחניכות רבות, תמיד היא הייתה אומרת לי, אני לא יכולה לשפוט, לא מבינים כאלה, אבל הייתה אומרת, אני לא יכולה לשפוט שהן רבות, זה פשוט ספר את כל האופי שלה, את כל המהות שלה, שיש חוסר שלום בין אדם לחברו. זה פשוט האנטיתזה שלה. אבל מה שהיה מדהים זה הצורה שהיא התחברה במיוחד לחניכות שהיה להם קשה בכלל. חניכות שתמיד הציקו להם, קטנות. מי בכלל שם לב אליהם? כן, מי שם לב אליהם. והיא כאילו שידרה אליהם במין תשדורת כזאת של אני אוזן קשבת, יותר מכולם. זאת אומרת שאנחנו בכל אופן נכנסנו להדרכה. אז נטעים, הקבוצה הראשונה שקיבלנו, מנתה כמעט 60 בנות, ואיך שתי מדריכות אמורות להשתלט על כל הבלגן הזה. והיא הצליחה לתת את תשומת לב ולקלוט את הבנות שהכי קשה להם, שהכי צריכות. תמיד הייתה שמחה תמיד, והיא גם העבירה את השמחה שלה לכולם, כאילו תמיד כשהיינו לידה, אז כאילו, נגיד הייתי פוגשת אותה ברחוב וזה, כאילו כל פעם זה היה נתן לי הרגישה טובה בלב, כי היא הייתה כזאת שהיא פשוט שמחה כל הזמן, וכאילו, מעבירה את השמחה שלה. אני זוכרת שכאילו, שכל פעם נגיד שמישהי הייתה עצבה או לא היה מצב רוח, תמיד היה לה משהו טוב בתיק, תמיד איזה צ'ופר, איזה עמתה, תמיד היה לה משהו טוב בתיק.
היא כל הזמן חשבה על אחרים. כשהייתי, היה את במצווה של ליאור עבדין, שהיא באמת נקשרה על אסתר, ואני בדיוק כאילו הייתי חולה, אבל לא רציתי להפסיד את במצווה של חולה שלי. אז באתי, אבל לא יכולתי לכל בזה, אז כל מצווה ישבה לידי, למרות שהיא ידעה שכאילו, גם לליאור זה ממש חשוב, היא ממש, כאילו ליאור ואסתר ממש נקשרו, אבל כאילו למרות שזה נשארה לידי כל הבית מצוות מריקוד אחד אולי שהיא כמה בנקלה עם ליאורה. כי ואת זה אני ממש זוכרת, אני לא אשכח. אמור לי איפה הימים ההם של בית ספר התיכון, המורה היה אומר מה שנכון, אז אמור לי איפה הימים ההם, זאת תקופה שאין כמותה, איפה גלי. שעת העשרה, אני הודעתי לכיתה שאנחנו נצטרך לוותר על שעת העשרה כי לא הספקנו את החומר. זה דבר שאני יודע שהוא מקומם. ובאמת הבנות התקוממו, והתוצאה הייתה שהגעתי לכיתה ריקה, והבנות החליטו שהן מעבירות, הן דואגות שמישהי תעביר שעת העשרה במקום אחר. הגעתי לכיתה ריקה, זה היה נעים, אבל אמרתי, טוב, יש לי מה לעשות. הלכתי לחדר מורים ועסקתי בשלי. ולמחרת אני מצאתי בתא שלי מכתב אנונימי. והמכתב הזה, אחר כך התברר לי שכתבה אותו אסתר. במכתב היא כותבת, דוד, אני לא יודעת מה בדיוק לומר לך על מה שקרה ביום חמישי בשיעור העשרה. אני הסכמתי למה שהחלטנו בכיתה לעשות בהעשרה, אבל עכשיו אני חושבת שאם חניכות שלי היו עושות את זה, הייתי משתגעת. אז זהו, אני חושבת שבמידה מסוימת אנחנו חייבות לך סליחה. ולמרות שאני מקווה שלא נעלבת ממה שקרה, לא התכוונו להעליב, פשוט אתה צריך להבין שאנחנו מרגישות שזה לא בסדר שאתה כל הזמן מבטל שיעור העשרה. כמו שלנו יש התחייבויות, גם לך יש. אז זהו, אני מקווה שלא לקחת אותנו קשה מדי. ובסוף היא כותבת מי שהיא, ובסוגריים, אבל אולי גם אחרות חושבות כך. זה הפתק בכתב ידה. ציפי ואסתר היה מקטע כזה שכל שיעור רק ציפתו, כאילו החליפו מסתבים כתבו גם ממש קשקשו את כל השטויות. ציפי לא הצליחה להקשיב בשיעורים, אבל אסתר הוציאה מאיות המבחנים. כאילו בכלל לא היה משנה שהצליחה לעשות את שני הדברים האלה ביחד. אין לי כל כך הרבה פעמים במעיינות, זה היה ממש קרוב לבית הספר שלמדנו מזה חנה. כל שעה חופשייה או שעה לא חופשייה. שעה לא חופשית. אז אנחנו למעיינות. חופים הם לי לפעמים געגועים לנחל, ראיתי פעם חוף שנחל עזבו, עם לב שבור של חול ואבן, והאדם והאדם, ולפעמים גם כן יכול להישאר נטוש שוב לי כוחו. מה שאני מאוד זוכרת מאסתר זה שהדבר ככה שהכי בלט זה שהייתה מאוד מאוד שקטה ומאוד עדינה ומאוד מופנמת, ואני מאוד הערכתי את זה שלמרות האופי הכל כך ככה הדיבור השקט, והיא בכל אופן מאוד ניסתה בחדר ללכת קצת כאילו, כמו שהיא אמרה לי, נגד הטבע שלה ולנסות להיות קצת אחרת, כי בחדר מאוד חשוב להיות מאוד אנרגטי, מאוד מתלהב, ובכל זאת היא עשתה כל כך הרבה מאמץ וכל כך הרבה השתדלות בשביל להיות איתה ולהיות איתה בצורה שיהיה להם כיף ביחד. אסתר הייתה בוודאי אצילה, הייתה באצילות, היה בה איזשהו שקט פנימי, שקט שהקרין מאוד עוצמה על החברות ועל כל החברות אותה. אסתר
לא הכירה את המונח, את המילה טקט. היא לא ידעה מה זה טקט. אצל אסתר הכל היה חד, ישר, פשוט, והכל על השולחן. לפעמים זה היה מביך את אלה שעמדו למולה, ובסופו של דבר ידענו כולנו שניכרים דברי אמת. ומדי פעם שרציתי גם אני לדעת כמחנך, האם מהלך שאני מוביל בכיתה, מהלך נכון, לא נכון, האם אני צודק, האם הבנות צודקות, האם אני בכלל בכיוון, ידעתי שמייצר אני יכול לקבל תשובה בלי שום משוא פנים, לא אליי כמורה, וגם לא משוא שלה כלפי הבנות, היא תתן את האמת כמות שהיא. יש משהו נפלא בעיר הזאת, השכפים על המזח ברפו, והים משתתף ונדם. זוהי יפו ילדה, זוהי יפו, שחודרת כמו לילה רדם. מה שאתם זוכרים באסתר? היה לי כיף להיות עם אסתר, היא הייתה מלמדת אותנו שכל פעם שאנחנו חושבים, היא הייתה נכנסת ועוזרת לכל מה שהיה צריך. כל פעם הייתי סיימת אמרה, תגידי לאסתר שתעבוד איתי, תגידי לאסתר שתעבוד איתי. וזה לא היה רק לבית ספר, הייתה הולכת כל ערב לשכונה, למועדונים, לכל מיני, אפילו סתם לשחק איתם בחוץ. זה היה שירות לאומי של כמעט 24 שעות מיומן, בשבילה. הילד הזה נראה לי בזכותה למד לקרוא. לא נראה לי שהוא היה מצליח ללמוד לקרוא בכיתה א' אם ידעת לשבת טוב. הייתה משחדת אותו במסטיקים כדי שיקרא עוד עמוד ועוד עמוד. מה היה הכי כיף איתה? היא שיחקה איתנו, הייתה איתנו טלוויזיה, והיא עזרה לי. אסתר סיפרה לי שהיא הייתה כותבת לכם מכתבים, שגם אתם הייתם כותבים לה בחזרה. זה נכון? כן, ואנחנו שלחנו לה בדואר, וגם שלחנו בדואר. רק מה אתה זוכר מאסתר? היא ראתה אותנו טלוויזיה. ואיך זה היה? כן, נעבור אותי. וזה כולם. לילה אחד טוב, וחיכיתי לאסתר, ואסתר היה מתאים להגיע ב10 ככה 11 אם היא נמצאת בשכונה. וב6 היא הרימה טלפון שהיא יוצאת, אז חיכינו, 7, 8, 9, 10, 11, ואסתר לא מגיעה באוטובוס האחרון לדירה, יוצא ב11:30 מהתחנה. וחיכיתי, והיא לא הגיעה, בסביבות 12:30 היא נכנסת, מה מסתבר? ישבה אצל חניך שלה, הזמן עבר. והיא אחד שהזמן זורם לאט. ואז היא פשוט מאוד לקחה את האוטובוס האחרון, שהיא הלכה ברגל, והגיעה מאוחר, וכמעט שרציתי לרצוח אותה שהיא לא התקשרה, כי ממש דאגתי לה, לא מתאים לה להגיע בשעות כאלה. וזה אמרה לי שלקח לה זמן, והיא ישבה איתו, והוא גם ביקש איזה סיפור, אז היא הייתה חייבת להקריא לו, כי חניך שלה, והיא מאוד אהבה אותו, והיא לא יכולה להגיד לו לא. אז היא ישבה להקריא לו סיפור, ועוד הם ישבו לדבר עם ההורים, וככה זה, אז לא עושה לב לזמן. אסתר הייתה כזאת כשהיה לה כיף וכשהיא רצתה להשקיע את הנשמה, אז היא הייתה עושה את זה בלי לקחת זמן, לא היה לה מוגבלויות של זמן. בבית היא הייתה נורא יפה, כי ברור, הרי כל השבוע שהיא לא ישנה, היא באה הביתה ביום שישי שבת היא הייתה ישנת. באמת שבשנה ראשונה שהייתי מצלצלת לדירה, אף פעם לא הייתה שם, אני כמעט לא תפסתי אותה. כי פשוט לא הייתה בבית. עכשיו אני מבינה את זה, איתה אחרי שאת סיפרת. טוב שאני לא ידעתי את הכל. באמת שלפעמים בלב דעתי. חשבתי, למה אני לא מוצאת את זה והפרט אותי בבית? אסתר למדה בעל פה שירים של אייל גולן ושמות של נבחרות כדורגל שהחניכים שלה אהבו רק בשביל שתהיה להם שפה משותפת. כשזה עמוק עוצר כל העולם ואת כותבת כוכבים. היא ידעה שהיא משמעותית והיא ידעה שהיא יכולה, כמו שאמרתי קודם, לעזור לאיפה שאנשים אחרים לא יכולים, שהמערכת כאן נכשלה, העובדה שהמערכת מסתכלת ומרימה ידיים. היא לא יכולה, והיא כן מסוגלת, והיא באמת התעקשה. כאילו, אם כולם כעסו עליו שם, היית נראה לי הבן אדם היחיד, שבאמת ראה את הקושי, שראה את הכאב של הילד, את הזעקה שלו.
הייתה עושה? גם הייתה חונכת שלו. מה זה להיות חונכת? מה היא עשתה בתור חונכת? היא עזרה לו, לקחה אותו לקניון, להחליט דברים וזה... חי צומח דומים. גם לא ידעתי חי צומח דומים. היא שיחקה איתי. היה לה חבילה כזאת של קלפים? איך קוראים לזה? אתה זוכר שהייתה לכם איזושהי... טאקי. קודם כל בטוח שהייתה ביישנית, זה בטוח. והיה די מסוכן לעצבן אותה. היא אהבה מאוד לתכנן את החברות שלה. גם את האהבה מאוד להיות בצופים, ואחרי זה בעזרא. היה חשוב לה מאוד כל פעם שאני באפרת לפגוש אותי. כמו שלי היה חשוב מאוד לפגוש אותה, והיא מאוד דאגה כל פעם שמשהו היא שומעת עליי, יודעת או משהו, היא תמיד התקשרה לדאוג מה שלומי. אסתר חיפשה משהו להיות מיוחד ומשהו שייחד אותה משאר האנשים. והיא מצאה לעצמה תחביב, אוריגמי. התחילה לקרוא בספרים ולעשות, ובמשך השנים היא התפתחה, היא יצאה לה דברים ממש יפים. אסתר הכינה לי ספרייה, בעצם כל ספר זו השקעה די גדולה. היא הכינה לי את זה בתקופה שהלכתי לחידון התנ"ך, אז בהתחלה היא תכננה לכתוב בכל ספר שם של ספר מהתנ"ך, ובסוף היא השאירה את זה ככה, והיא אמרה שאני יכולה לכתוב בשביל מה שאני רוצה. בתקופה האחרונה, אני יודע, היינו יושבים ביחד ומדברים. כשהייתי בא ביום שישי הביתה, אני לספר מה קורה בישיבה, והיא לספר לי כל מה שקורה ברמלה וביפו שהיא עבדה. כי כולנו, כן כולנו רקמה אנושית אחת חיה, ואם אחד מאיתנו הולך מעימנו משהו